סרטון לכבדי ראייה. הפוסט, הקוד האתי, אסטרטגיה וטקטיקה, בלוג רב מימדי מספר 2 בפיילוט. מתאריך 1.11.2008. 1. מימד א', כנס חורף 2008 של לשכת המבקרים הפנימיים בישראל, מנוף לקידום תרבות אתית בארגון. ישנו פה קישור לתוכנית הכנס שהייתה במלון דן פנורמה בתל אביב. מימד 2, הקוד האתי של לשכת המבקרים הפנימיים בישראל. קישור לקוד האתי שבאוגדן המקצועי של הלשכה, קטגוריית מהי הביקורת הפנימית בתפריט הימני באתר. אתן בקצרה את הפתיח. המבוא, מטרת הקוד האתי של הלשכה היא לקדם תרבות אתית במקצוע הביקורת הפנימית. אוקיי, את השאר תקראו כשתיכנסו לקישור. מימד של ג' אזכור הקוד האתי במקורות היהדות. מתוך איגרת הרמב"ן זצ"ל, תודה לבני בוים על שהביא לי הציטטה. על כן נפרש לך איך תתנהג במידת הענווה, ללכת בתמיד, כל דבריך יהיו בנחת, וראשך כפוף ועיניך יביטו למטה, לארץ ולבך למעלה. ואל תביט בפני אדם בדבריך עמו, וכל אדם יהיה גדול ממך בעיניך. ואם חכם הוא עשיר, הוא עליך לכבדו, ואם רש הוא, ואתה עשיר או חכם ממנו, חשוב בלבך כי אתה חייב ממנו והוא זכאי ממך. שאם הוא חוטא, הוא שוגג, ואתה מזיד. קטונתי לפרש דברי חכמים, הקוראים מוזמנים לפרש אם ירגישו צורך בכך. מימד ד' אתיקה בהתנדבות, הלכה ומעשה. להלן קישור לתוכנית הכנס שנתי 2008 שיערך ב-28 לדצמבר 2008 באוניברסיטת בר אילן, שנערך על ידי המועצה הלאומית להתנדבות בישראל. סיכום, זו דוגמה ליישום קוד אתי הלכה למעשה בארגון. בכבוד רב, דוד אברמוב, יושב ראש עמותת כמוך, חבר לשכת המבקרים הפנימיים.